איפה אני אחרי חצי שנה? בכלל התחלתי בקריית שמונה, עכשיו שוב עוברת דירה. החלום של כל שישי, לגור במלון בלי לעשות צ'ק-אין, רק מתנדבת. אולגה תל אביב, מתי לקש חוזרת? את לא. אני יודעת, תש מעולה כשאני גובעת ואני נוסעת. לעוד התנדבות אני לא נרגעת. באוגוסט כבר התחלנו, נכנסנו לקומונה, הגיעו חניכים, היה איתם קצת שכונה. ארוחות, חוויות וחוגים, שנת שירות בבית הנוער הכי טוב בחיים. כל בוקר קמה ולא מאמינה, זכיתי במקום הכי יפה במדינה. את בתל אביב, היא מגזימה. נראה לך? בכלל דיברתי על קריית שמונה. חישה. זאת אמירה, כולם היא מבשלת, בזכותה כל היום רק טוחנת. אם בעיני יושבת לקפה, אחרי החפירות איתו צריכה לראות רופא. וואי כמה כיף לי, בית נוער קש קדימה, חולמת כבר לחזור יחד רחוק מאמא. גם אם נסראללה מעליי, יודעת שלהיות בקש זה הכי כדאי. אני לא מאמינה, איפה אני אחרי חצי שנה? בכלל התחלתי בקריית שמונה, עכשיו שוב עוברת דירה. החלום של כל שינשין, לגור במלון בלי לעשות צ'ק-אין, רק מתנדבת. אולגה תל אביב, מתי לקש חוזרת? אני יודעת, תש מעולה כשאני גובעת ואני נוסעת. לעוד התנדבות אני לא נרגעת. אז איך הזמן עבר בצ'יק צ'אק, מלחמה כל אחת לבית טיק טק, נשארתי בלי עשייה איתן רק. שלי רונה, יעל מאיה מאי, כל העוש קפץ. די! לאולגה נכנסתי, הפכתי למפקדת, תחת צהל בכפר מתנדבת, בילדים מתאהבת, את הלוז מסדרת, את כל הכפר על הגב סוחבת. שוב אורזות, עוברות מקום, מגיעות לתל אביב, חושבות שזה חלום, נכנסות לבית מלון, מגלות שהוא בוטיק, חדרים קטנים, אין מקום לשים את התיק. נחשו מה, שוב עוברות דירה, קצת מלוכלכת, קצת מסריחה, העיקר משמעותי בהתנדבויות, והילדים צוברים איתנו חוויות. אני לא מאמינה, איפה אני אחרי חצי שנה? בכלל התחלתי בקריית שמונה, עכשיו שוב עוברת דירה. החלום של כל שינשין, לגור במלון בלי לעשות צ'ק-אין, רק מתנדבת. אולגה תל אביב, מתי לקש חוזרת? אני יודעת, תש מעולה כשאני גובעת ואני נוסעת. לעוד התנדבות אני לא נרגעת. אחרי כזאת תקופה, קומונת קש לא מסיימות שנה, כל אחת מתפצלת, יבנה אופקים כל אחת הולכת. אני יודעת, את כל מה שעברתי לא שוכחת, ואני נפרדת, אותן לאט